בנות, אהבה בימי מלחמה. אז איך אפשר בתקופה הזאת שהכל סוער, שאין יציבות, שאין ודאות, שאין ביטחון, שאין שקט, למצוא את עצמנו במצב של לעשות אהבה, שדורש מאיתנו הרפיה, שדורש מאיתנו נוכחות, שדורש מאיתנו להיכנס לעונג, שדורש מאיתנו לתת, להרפות, להיות במערכת, להיות בסוג של רגיעה. איך אפשר במצב כזה, בתקופה כזאת להיות זה כאילו יש לנו סתירות, שתי צרכים שונים. ואני רוצה שנייה להסביר מה התקופה הזאת עושה למערכת שלנו. אנחנו בעצם יש בתוכנו 4 מרכזים. מיינד, לב, רגש וחשק, שזה מרכז של המיניות שלנו. אז החשק כמובן הוא קשור למה בא לי. האם באמת בכאן ועכשיו מה בא לי? בא לי לאכול, בא לי להזדיין, בא לי מקלחת, מה מתחשק לי לעשות? אוקיי? הרגש בעצם איך מרגיש לי, איזה תחושות יש לי בגוף. ובתקופה הזאת הכל קורה. הרגש מכיל גם וגם. אנחנו גם מרגישות פחד וגם מתפקדות ומרגישות אחריות. אנחנו גם מתרגשות לקראת זה לדייט עם האהוב שלנו, וגם מרגישות עייפות או אשמה שאנחנו משאירים את הילדים בבית. גם רוצות להיות פנויות לבן זוג, וגם מרגישות מותשות ולא באמת בנוכחות. המציאות כזאת היא שאנחנו מרגישות המון גם וגם. הרגש היא בכאן ועכשיו, והיא מותר לה להגיש את הכל. היא בעצם מאפשרת, הכל חי והכל מורגש, מלא סתירות, לא תמיד קוהרנטי, לא תמיד ברור והגיוני אפילו. הראש הוא קשור, הוא יותר זכה במהות שלו. הוא יש לו מטרה שהוא רוצה להגיע אליה בצורה הכי ממוקדת והכי יעילה. זאת אומרת, אנחנו רוצים נגיד לעשות מיניות, אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה מוכרת. זאת אומרת, אם יש לנו את התנוחה הרגילה, יש לנו את הריטואל הזוגי המקובל, יש את הדרך שלנו של איך אנחנו נכנסות לתוך סיטואציה מינית, אוקיי? או שאנחנו לא רוצות מיניות, אנחנו רוצות זמן לעצמנו, אנחנו רוצות את המשימות שלנו, אבל המיינד הוא מאוד, עם הגוף הוא גם וגם, המיינד הוא או. אם אנחנו רוצות משהו, מאוד קשה להחזיק בתוכו גם דברים סותרים, כי המיינד, בגלל שהוא מאוד ממוקד, אז הוא בוחר מה הוא רוצה לעשות, מה המטרה שלו, ואת כל שאר הדברים הוא בעצם מנפנף. הוא מתעדף, הוא משווה, הוא מחליט במה הוא ממוקד, ובמה שהוא ממוקד בו, אז הוא מחפש את הדרך הכי יעילה ופרקטית ופחות בזבזנית כדי להגיע אליה. ואז בתקופה הזאת, הרצון שלנו להיות על החיים, על המציאות, על המורכבות, זה מטרה שדורש מאיתנו המון משאבים. ואז להיות בגוף, להיות בחשק, להיות בכאן ועכשיו, לעשות מה שבא לי, להגיע את מערכת העצבים בתוך כל המורכבות הזאת, זה כאילו פריבילגיה. ואז אני מגיעה ללב. הלב בעצם זה המקום שבו הלב הוא או פתוח לחיבור, או שהוא סגור לחיבור. הלב הוא פעימה. הלב הוא פעם אחת הוא מתרחב, פעם אחת הוא מתחבר, הוא מתכווץ. אוקיי? ובעצם כמה אנחנו מסכימים להכיל את מה שיש בתוכנו, את מה שיש בתוכנו, את מה שיש ברקע הזה במציאות, כמה אנחנו מסכימים לפגוש את כל המורכבות שיש. אז בעצם
אז ההזמנה, בשלב הראשון, כשאנחנו רוצות לעשות אהבה, זה לבדוק כמה באמת הלב שלי פתוח לזה. לא אם אני יודעת איך עושים את זה עכשיו. לא אם אני מצליחה להכיל גם את הרצון וגם את המרכבות, אלא מין תחושה כזאת של האם באמת אני על זה. כי אם הלב שלי סגור לזה, גם מעברי מין שלי יהיו סגורים לזה. וגם המיינד יהיה בהתנגדות ויהיה במיינד פאק, וכל הזמן יפריע לנו עם מחשבות, ולא נצליח להירגע, והמערכת תציף אותנו. זו שאלה שאני מזמינה אתכם לשאול, זה באמת, האם יש בי את הרצון הזה, האם אני פתוחה לחיבור הזה, בשלב הראשון, עוד לפני שיש לי תשובות של איך אני עושה את זה. ואם יש באמת את הרצון האמיתי למצוא את החיבור, סביר נניח שיבוא מתוך הידיעה שמיניות ואינטימיות ומגע זה משהו שהוא ממלא אותי, ממשאב אותי, משהו שהוא טוב לי עבורי, והוא נותן לי כוחות להתמודד עם המציאות הזאת. ואין מה לעשות, אמא טובה אז אמא שטוב לה. וברגע שאני יודעת לזהות מה אני רוצה, ואני דואגת למלא את הצרכים שלי, אז אני יותר מלאה, ואז יש לי מתוך מה לתת. אוקיי? אז אחרי שהבנתי שאני רוצה לעשות מיניות, אז הזמנה היא לבדוק בעצם מה אני צריכה בשביל לעשות את זה. מה אני צריכה כדי שהמיינד שלי יהיה שקט. אוקיי? מיינד הוא מאוד עסוק בדוינג. זה מערכת העצבים הסימפתטית, שהיא כל הזמן בתנועה, כל הזמן בעשייה. אנחנו רוצים לעבור למערכת העצבים הפרסימפתטית. במילים פשוטות, אנחנו רוצים להעביר כדי שנוכל להיכנס לחדר המיטות, כדי שנהיה מחוברות לגוף ולכאן ועכשיו. אנחנו רוצים את מערכת העצבים במצב של הרגיעה, של פניות, של הרפאיה. ואיך אני מצליחה להגיע למצב הזה? אוקיי? ולכל אחת יש את הדרכים שלה שהיא מכירה, שעוזרים לה להרפות את המים. אם זה מקלחת, ואם זה ריקוד, ואם זה לעשות ספורט, ואם זה לצאת לרוץ, ואם זה שיחה טובה עם החברה, ואם זה לעשות רשימת מטלות ולעשות וי ולדעת שבעצם כרגע אני סיימתי עם המשימות שלי להיום. מה אני צריכה כדי שאני אוכל להגיד לראש, תודה, אני צריכה אותך ברגעים האלה, מרפא, מאפשר לי בעצם להתחבר לגוף, אני אחזור אליך כשאני אסיים ליהנות, אני אחזור אליך כשאני מחר בוקר כשאני הולך לעבודה, כשאני אגיע למשימות, כשאני אצטרך אותך, אני מודה לך שנמצא פה בשבילי, ועכשיו אני מבקשת לזמן אהבה, לזמן הרפאיה, ותאפשר לי את זה. עכשיו אתם זוכרים שאמרנו שהגוף, המיינד הוא או שהוא על המשימה, או שהוא עושה מה שהוא צריך, או בעצם שהוא לא יודע לעשות. הוא מאוד ממוקד במשימה. אם הוא ממוקד על משהו, בעצם הוא לא במקום אחר. אם אני בוחרת עכשיו להיות בתוך הגוף שלי, אז אני לא בתוך המיינד שלי. וזה אומר שברגע שעולות מחשבות, וכל הזמן יבואו מחשבות, הגוף האנושי, המיינד האנושי, מתוכנת שכל הזמן יש בעצם פולסים של מחשבות שנשלחות, משהו כמו 60-70 אלף מחשבות ביום. כלומר, כל שנייה ורבע וחצי נכנסת מחשבה. אי אפשר להשקיט את המיינד. מה כן אפשר? אפשר לרדת מתחת למיינד, ובעצם לראות את המחשבות כמו עננים בשמיים, לראות אותם נכנסים ולהעביר את תשומת הלב לגוף. להעביר את תשומת הלב לנשימה כעוגן. להעביר את תשומת הלב לתנועה, למגע של כף היד שנוגעת בי. כל הזמן כשאני שמה לב, כשהמיינד שלי בורח, כשהמחשבות שלי, כשאני חוזרת לתת אנרגיה, לתת תשומת לב למחשבות, שאני ממוקדת במחשבה,
ולא בגוף, אני פשוט, כשאני מזהה, חוזרת לכאן ועכשיו. וההזמנה היא שגם להגיד לבן זוג, שאתה רואה אותי שאני בורחת, שאני לא נמצאת, קח נשימה מודעת, תלטף אותי ותזמינו אותי לחזור חזרה, כי המיינד הוא משתלט. ואם אני לא באופן אקטיבי לוקחת את תשומת הלב חזרה אליי, אני לא נוכחת. אז ככה אנחנו בעצם לאט לאט חוזרים, מעבירים את תשומת הלב לכאן ועכשיו ומתחברים לגוף. וההזמנה היא להשתמש כל הזמן בנשימות, בקול, ובתנועה, כי זה מחזיר אותי לנוכחות, וזה פותח, זה מאפשר התרחבות, זה מאפשר התחברות לגוף, זה חיבור לכאן ועכשיו, ולרגע הזה ולעונג, ומחליף את העונג. ככה אני בעצם לאט לאט, והזמנה היא לאט לאט, וזה אומר שבעצם אם אני רוצה בתוך המורכבות הזאת להיכנס לזמן איכות אחד עם השני ולהתחבר לגוף, הזמן היא לאט לאט לעשות נשימות, להתחיל ממגע שהוא פריפריאלי בפריפריה, לתת למערכת עצבים להירגע, לתת ליוני שלנו, לאיבר מין שלנו, להיפתח בקצב שלה, לא לדחוק אותה ולצים ישר שמן, כשעכשיו עושים מיניות. לא להיות באוטומטים של מה שבעצם אנחנו מכירים שמענג אותנו, כי אז אנחנו בעצם, מה זה אוטומט? המיינד הוא אוטומטים, כי הוא מחפש להגיע למטרה בדרך יעילה. אבל לא, אני רוצה בעצם להתחבר לגוף, להתחבר לצורך שלי כאן ועכשיו. וכן אנחנו נעשה את דברים יותר לאט. נראה מה עכשיו אני צריכה, אולי אני צריכה להתחיל ממבט עיניים. אולי דווקא מסע שאפשר מאפשר להרפות. אולי מנסים מוזיקה וככה להזיז את הגוף ביחד. לחשוב מה עכשיו יחבר אותי וייתן לי אפשרות לשים את כל העולם בחוץ ולהתחבר לגוף, כי אני רוצה להיטען ואני רוצה להיות באינטימיות ואני רוצה להרגיש את הנוחות שלי ואת האהבה שלי. ואז לאט לאט אנחנו נרגיש את היוני שלנו מרפא, את הגוף שלנו מרפא. ואז גם נוכל להתקרב לאט לאט לתוך איברי המין שלנו. השדיים בהתחלה, ולגוף. אני בתקופות האלה יש לי חוק. בחלק העליון, בפנים, בצוואר, בציצי, הגבר מתקדם ועושה מה שהוא רוצה. בגן, ביוני, אני מתקדמת בקצב שלי. אני מחליטה מתי אני נצמדת, אני מחליטה מתי אני משתפשפת עליו, מתי אני פותחת את הרגליים, מתי אני לוקחת את היד שלו ושמה לו על היוני. אני אחראית על החלק התחתון, ומתי אני בעצם מתעוררת ורוצה להתקרב ולהתחיל לעלות ביחד אירוס ולהתחיל להתחבר. והוא אחראי על החלקים שהם יותר עדינים, יותר אינטימיים וכאלה. אז בעצם ההזמנה היא לתת למים. קודם כל אמרנו, לבדוק בעצם דקה לפחות את הרגעים כשאני בכן, שיש בתוכי חלק שאומר כן, אני רוצה, אני מוכנה. אני רוצה להיטען ואני רוצה למצוא את החיבור. אוקיי? אחרי הרגעים האלה, ההזמנה היא לבדוק מה ירפא את המיינד שלי, מה יגרום לו ולבקש ממנו באופן אקטיבי, לשחרר אותי לשעה הקרובה, לגוף, וכל פעם שהוא בא, לחזור לנשימה, לחזור לתנועה, לחזור לכאן ועכשיו, לקחת את הדברים בצורה הדרגתית, ממגע לפריפריה, להתמקד שהאגן, אני אחראית על האגן ואני אחראית
על הקצב של הפתיחה של היוני, לא לדחוק בה, לתת לה להירטב באופן טבעי, ואפילו אם בסופו של דבר מה שנגיע לזה, למצב שאנחנו רק נמצאים באיזה ליטוף מאוד עדין ומאוד מקרקע ומאוד קרוב, בבת עיניים, לפחות יהיה שם משהו מתאים. וזאת המטרה. המטרה היא, אנחנו עושים אהבה, אנחנו מתחברים בשביל להתעצם, בשביל להתאן, בשביל לעשות טוב לעצמי ולביחד. אני הייתי מיטל שחר, יכולים לחפש אותי בפייסבוק, אני מיטל שחר בעברית, ואם יש עניינים נוספים שתרצו לשמוע או לשאול אותי, אני פה בשבילכם. ימים טובים, אהובות.